שם הייתי אותו פה, זה לא מסובך. אבל אחרי זה לפתוח את זה בחזרה, צריך למצוא את הזרם פה, ואת הזרם פה, ואז עוד זה, פחות זה, תמצא את הזרם כאן. אז מה אני עשית הסרט הזה? אז יש לי באמת את השאלה, ואת הרשת של העם השלוש. ותכף כל המספר חוט הזה, וכמה זה. אבל אני שכחתי שכמה דברים, כמה זה יכול לבלבל. צריך את המשך של העם השלוש, ואת הרשת של העם השלוש. תאמין לי. תאמין שאני יודע מה אני אומר. תעשי את זה. למה זה לא מצליח ככה? זה מסליח, בתי שלא תתבלבל בכמה דברים. בטוח שזה נכון שיש לך אפס? שמה יש לי אפס? רגשת. אין לך עכשיו. אני לא אמרתי שיש אפס גבוה, שיש אפס סנבר. הוא רוצה לדעת כמה יש פה. אין פה אפס. זה שיש פה חוט, יש פה אפס וולט, אבל זה לא אומר שיש פה אפס זרם. לא להתבלבל. לא להתבלבל. בסדר? אבל שיש את הגשר מאוזן, יש שם אפס. אבל זה כבר לא מאוזן. יש אפס אמפר וגם אפס וולט. לא. שהגשר מאוזן, יש אפס גם זה וגם זה. עכשיו יש פה אפס וולט, אבל זה רעים לו אפס. נכון? איפה צריך לעשות לשלוש משוות בשביל רחוקים? עולנו. עבודה עצמאית, כן, צ'יצ'ר. זה היה מידה על החדורה. מה, זה לא נכון? אחד, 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 נו. אנחנו רצים. רואה, זה לא נכון. מה עשיתם לקרוא לגידון? לא היה. אתה לא גורם. היה גידון. אבל אתה לא קורא, אימא? זה כבר בגן גידון. זה היה ביום חמישי, ביום רביעי. כן, אני רוצה להבין, אתמול לא היה בשבוע הבא מתי יהיה? יום רביעי. אני לא יכול להגיד את זה? רגיל. לא, אם רגיל, רגיל, זה היה פסח. פסח. לא, אבל ברגיל כאילו. לא, הוא פה בליל הסדר. בליל הסדר הוא פה? כן. אם תשכנעו את קיזי, יבואו בשבילך. יבואו בכל המועד. בכל המועד לומדים? כל הכבוד לא. בכל המועד לומדים? לא לומדים בכל המועד. יש לי פה סבור מסודר. תודה על האל. איזה חופש. איזה יופי. נניח שאר שתיים. זה שיש סבור מסודר זה לא אומר שיש לך חופש. זה הטעות שלך. אני לא כותב, ארבע עד ירם עוד פה. אבי, אבל למה אתה עושה רק שתי חוגים? אנשים פה כבר קנו כבר ניסי טיסה לקום. אבי, למה אתה עושה רק שתי חוגים? אני שם. אני נשאר עכשיו רגילים מהעבודה. כן, רגילים, אבל אני אשחק עם זה. אוי, דוד, אופי, שם. אבי, מה עם שלוש שלוש? שתקחו את העבודה הזאת, תיקח לי את חודשיים. זה, זה. שתדבר, אבל... זה, עבודה. איפה הספר הזה של המתחילות? לא סיימת, לא סיימת, לא סיימת. אבי, אתה שולח פתרון אחרי צמתים? אה? אתה... נכון, פתרון יהיה בזאת השם ביום שלישי, שכולם יגישו לי כבר כל העבודות. זה מועד אחרון. תבין, הכל מוכן כבר, יש לי את הפתרונות סבורים. מה שאתה לעשות? חבל על הזמן, מה? מה בסוף עם מה שהבדיחה? שיחקנו מה, שמתו. מה בסוף עם מה שהבדיחה? אפשר לרשום את הנגדים, אבי? כי גם זה תוך כדי תרגול. אז תגיד לי מה הנגדים באחד אחד? אחד יש לך את הר תבלינים, את הר אחד והר ארבע. בואנה, זה בדיוק כמו שהיה בשיעור הבית. כל מה שקשור לארץ שיעור הבית זה אחד. אה, אחד לשתיים. עכשיו 2 2 איך זה
מינוס 5.28 תראו כמה זמן זה לוקח לי אפס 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 מינוס פלוס 15.28 שווה אפס שזה שווה לך ל 0.511 0.250